היי, אני חן לוי, בת 22 מנהריה, ורציתי לדבר היום על הערך שבחרתי, שזה שוויון הזדמנויות. זה ערך מאוד נוגע לי, בגלל שלדעתי בעולם האופנה פחות מתייחסים לדוגמניות נמוכות. הדוגמנית היחידה שאני מכירה זאת אגם רודברג, שהיא באמת כאילו נמוכה ומצליחה בעולם האופנה, אבל מעבר לזה לא זכור לי על שום דוגמנית נמוכה אחרת. ולדעתי דוגמניות יכולות להיות גם נמוכות וגם גבוהות. זאת אומרת שבנות שהולכות לאודישנים, סתם דוגמה כמוני, אני הלכתי לאודישנים ותמיד היו אומרים לי, את יפה אבל חמודה, בואי, את נמוכה. בעיניי זה לא אמור להיות ככה, כי נמוכות זה לא פגם, זה לא פאק, זה לא משהו רע, פשוט ככה נולדנו. ולדעתי צריך לייחס להם יותר חשיבות, כי כל הבנות שאומרים להם ומתייחסים אליהם ככה, זה מוריד להם את הביטחון, זה גורם להם לרצות לעשות ניתוחים מפגרים שלדעתי לא כדאי להם לעשות. זאת אומרת ניתוחי גפיים, שזה בעצם לשבור את הרגל, להוסיף חתיכה ולהאריך את הרגל. זאת אומרת לשבור רגל אחת חצי שנה, רגל שנייה עוד חצי שנה, ולמקרה שזה לא יוצא פרופורציונלי, אז גם לשבור את הידיים. ולדעתי, זה הכי לא בעולם. אז אני רוצה להראות לעולם שנמוכות זה לא פגם, ושאפשר להיות דוגמנית נמוכה מצליחה. ואני מאמינה שתיתנו לי את ההזדמנות, ומקווה שתיתנו לי את ההזדמנות, לעזור לנמוכות בעולם האופנה, ולגרום להם לא להתבייש בעצמם. ומקווה שתבחרו בי. ביי.